יש עדות שנוהגים לא לאכול בשר בתקופה שהם אבלים. יש לצערי אנשים שכמה שתסביר להם הם לא מבינים, אני לא יודע מה, מה עובר עליהם, איזה מין רוח שטות עובר עליהם כשמסבירים להם אתה לא מחמיר, אתה עושה איסור. קודם כל לאדם אבל בתוך שבעה מותר לאכול בשר מותר לאכול בשר, חז"ל ככה אומרים, חז"ל אומרים שהאונן אסור לאכול בשר ולשתות יין, ברגע שנקבר המת מותר, כן? והגמרא במסכת הענית מוסיפה, למה מותר? אומרת הגמרא שהתירו לו לשכך את שערו, לשכך את שערו התירו לו בשר, אז יש הרבה עדות שנוהגים לאכול בשר Uh, בכל השבעה, להפך, אפילו אוכלים יותר בשר, שותים יין. אבל מצד שני, אלה שנוהגים שלא, כמו למשל המרוקאים, נוהגים לא לאכול בשר בשבעת ימי אבלות. אין בעיה, אין חיוב מן הדין לאכול בשר. אפשר לא לאכול בשר. אבל כל זה, מדובר בימות החול. בימות החול, אתה לא רוצה לאכול בשר, אל תאכל בשר. אבל לגבי שבת, אם הסיבה שאתה נמנע מלאכול בשר זה אבלות, אנחנו רואים כאן שזה אסור. יש כאלה שמוסיפים לא רק בשבעה אלא גם עד השלושים. יש כאלה שנוהגים ככה כל השנה. זה מנהג רע, פשוט פשוטו כמשמעו, זה מנהג שנוגד את ההלכה, צריך לבטל את המנהג הזה, זה לא בסדר, אסור לעשות דבר כזה, כן? צריכים לבטל את זה. יש אנשים שפועלים מתוך רגש. אסור לפעול מתוך רגש, צריך להסתכל מבחינת ההלכה. פעם הייתי באיזה מקום והיה תלמיד חכם אחד, שהם ככה נהגו אצלם, לא לאכול בשר בשבעה. ואז הוא אמר לי, יש לו ראייה? שולחן ערוך מפורש. כתוב בשולחן ערוך ביורי דעה, בדיני אוננות, שהאונן אסור לאכול בשר ולשתות יין. ובשבת, זה ככה אומרת המשנה, במסכת ברכות פרק ג', בתהילת פרק ג' ובשבת אוכל בשר ושותה יין. כותב על זה הרמה, הגהה, אם ירצה. הגהה, אם ירצה. שני מילים, אם ירצה. זאת אומרת, אתה רואה שאפילו האונן, שהמשנה אומרת שאוכל בשר ושותה יין, הרמה כותב אם ירצה. משמע שלא חייב. עניתי לו מיד שזה לא נכון. למה? מה המקור של דברי הרמה? המקור של דברי הרמה כתוב שם בסוגריים רבנו יונה רבנו יונה שמה בברכות הוא בא ואומר ככה הוא אומר שמה שחז"ל אומרים שבשבת אוכל בשר ושותה יין הכוונה היא שהוא רגיל תמיד לאכול בשר. אין מצווה אין חיוב מן הדין לאכול בשר בשבת אם אדם מתענג ממאכלים אחרים, הוא יכול לאכול מאכלים אחרים. אדם צמחוני, הוא לא אוכל בשר. אז אתה יכול להגיד שהוא חייב לאכול בשר בשבת? אדם לא אוהב, יש אנשים שלא אוהבים בשר, לא אוהבים. אלה שלא אוכלים בשר בגלל שהם אומרים צער בעלי חיים, אוי ואבוי להם, אוי להם מיום הדין. זה נגד התורה, מה הקדוש ברוך הוא אתה מרחם יותר מהקדוש ברוך הוא? אבל מי שמסיבות של בריאות, הרופא אמר לו לא לאכול בשר, או שהוא סתם לא אוהב, יש אנשים שלא אוהבים בשר. אז הוא לא חייב לאכול בשר כל שבת. אז מה, בגלל שהוא אונן אתה תגיד לא, הוא חייב לאכול בשר? אז לכן אומר רבי יונה, מה שהמשנה אומרת שבשבת אוכל בשר ושותה יין, הכוונה היא שהוא, אם הוא רוצה, אם הוא רוצה, אם הוא רגיל תמיד למשל, אם הוא אוהב את זה, אבל הוא לא, אין לו חיוב מעיקר הדין ככה, חיוב ממש דווקא לאכול בשר. זה הפשט, זה מה שאומר רבי יונה. וזה מה שמתכוון הרמה אם ירצה, זאת אומרת אם ירצה מצד זה שהוא רגיל לאכול יפה מאוד אבל אם מצד האבל תסתכלו שם ברבנו יונה גם לפי רבנו יונה יהיה אסור אפילו גאונן שיהיה אסור ממש לאכול כל שכן באבל כל שכן באבל שמדינה דגמרא מותר לאכול בשר אז לכן כמו שאמרתי זה מנהג לא טוב צריכים להתנהג בשבת כרגיל. אני זוכר כשאימא שלי נפטרה זה היה יום רביעי. שבת זה יומיים אחרי, זה היה עדיין טרי, מאוד טרי. אבא שלי חייב אותנו לשיר בשבת. ישבנו כולנו סביב השולחן, היה מצב רוח רע מאוד לכולם, והוא בעצמו, אבא שלי, כמה שהוא היה בוכה, בשבת הוא לא בכה. הוא החזיק את עצמו כמה שהוא היה רגיש ובקלות הוא היה בוכה. בשבת, אם שיא יצא, אדם צריך להתאפק, שבת זה שבת, שבת אם היא מלזעוק